חוזרים קצת לענייני רשות הפלסטינית, שהרבה זמן לא שמענו עליה, שכל פעם מספקת לנו עוד פנינים כאלה ואחרות, עם יועצו של אבו מאזן שאומר הפעם שהיהודים הם בדמות של שטן, איתמר מרקוס. מבט לתקשורת הפלסטינית, אתה עם הדברים האלה? כן, בוקר טוב. בשבוע שעבר הייתי בצד יעצות בפרלמנט האירופי וגם בוועידה לזכויות האדם של האום. ואני פתחתי ואני אמרתי להם שהטעות של האום וגם של האיחוד האירופי כל השנים זה שהם רואים את המלחמה, הסכסוך בינינו לפלסטינים רק כסכסוך טריטוריאלי, כאדמה. אבל הפלסטינים מלמדים את העם שלהם שיש להם מלחמה נגדנו, נגד האדם, לא רק האדמה, גם נגד האדם היהודי. ואחד ההוכחות שאני הבאתי להם זה באמת הסרטון הזה, בשביל זה הבאתי את זה, שתראו את זה. אז בואו נראה את יועצו של אבו מאזן מדבר על היהודים כדמות של שטן. הנה. ود كثير من اهل الكتاب لو يضلونكم لو يردونكم عن دينكم وهم خرجوا عن هذه الآدمية خرجوا عن هذه الإنسانية واتبعوا الأبلسة اتبعوا الشيطنة والشيطنة هي الخروج من الآدمية لا يشترط في الشيطان أن يكون جنيا خفيا يمكن أن يكون على صورتك ولكنه شيطان وهؤلاء الذين لا يزالون يقاتلوننا من أجل أن يردونا عن ديننا עכשיו, האדם הזה הוא מאוד מאוד בכיר ברשות הפלסטינית, הוא יועצו של אבו מאזן, והוא אומר את הדברים האלה. כן, הוא יועצו של אבו מאזן, אבו מאזן גם מינה אותו להיות ראש כל בית המשפט הדתי של הרשות הפלסטינית, בית המשפט השריעה, ויותר מזה, הוא גם נותן את כל הדרשות, כמעט כולם, של ימי שישי בטלוויזיה הפלסטינית, כך שלציבור הפלסטיני, הוא מר דת, הוא האסלאם, הוא מייצג את האסלאם, והנה בא ואומר שהיהודי הוא תת אדם, הוא שטן. עכשיו, שטן זה לא איזה רק איזה hate speech כזה. השטן, לפי האסלאם, הוא זה שמביא את כל הרוע שבעולם. אז הוא בא ואומר שהיהודי הוא למעשה אחראי לכל הרוע שבעולם. וכמובן, אין דבר יותר גרוע מזה. וזה לשיטתם מצדיק טבח ורצח ומעשי זוועה בילדים יהודים, כי בסוף הם בני השטן לשיטתם. בדיוק. אתה, מי שהורג יהודי לפי השיטה הזאת, הוא לא רק שהוא מסיר את ההורג, הוא למעשה עושה הטבה לכל העולם. העולם לא יהיה טוב כאשר יש שטן שמסתובב בעולם. וזה היה באמת אחד המסרים החשובים שלי, שאני אמרתי, הנושא בוועידה לזכויות אדם היה הקשר בין האינדוקטרינציה, החינוך הפלסטיני, למה שקרה בשביל אוקטובר. וזה מה שאני אמרתי להם, אל תחשבו על הטריטוריה, תחשבו על בדיוק את הזוועות שהם עשו, הם עשו את זה נגד בני אדם, בגלל שהם חשבו שהאדם הוא תת אדם ומגיע לו את זה. כן, ממש נשמע כמו תורת הנאציזם בעידן 2023. אגב, אמרת שהצפת את זה בפני אנשים מהאום, נציגים של האום. אנחנו רואים עד כמה הארגון הזה צבוע, ובעצם במידה מסוימת תומך גם בחמאס. היו לך ציפיות שמשהו ישנה את דעתם? זה היה בוועידה לזכויות אדם של האום בג'נבה. האירוע אורגן למעשה על ידי השגרירות ישראל בג'נבה, והם הזמינו אותי. הם גם ארגנו ישיבות עם הנציב העליון של זכויות אדם של האום. פגישה איתו הייתה טובה. אני מקווה שהוא הקשיב. אני ראיתי שהוא הקשיב. הוא קצת הופתע מהחומרת החומרים שהצגתי לו. ואני מקווה שיש שינוי בגישה של הוועידה לזכויות האדם בעקבות זה. גם בנינו איזה מסלול שכאשר יהיו דברים כאלו, אני באופן מיידי יכול להעביר להם את הדוגמאות, ונקווה שיהיו גם תגובות שלהם. כן, איתמר מרקוס, תודה רבה שאתה נלחם, וכל הזמן מציף שוב ושוב מה עומד מאחורי הרשות הפלסטינית, מה עומד מאחורי היועצים של אבו מאזן ואבו מאזן עצמו, אתה יודע. טוב להזכיר את הדברים האלה, שנזכור מה הם רוצים לעשות בסוף של דבר, ואיך הם מתייחסים אלינו. אז תודה רבה לך, וגם כמובן לעורך אורן שטרנברג, שמתעקש כל פעם להציף את הדברים האלה. תודה, איתמר. בוקר טוב. כן. חייב לומר על זה? מחריד, פשוט מחריד. כן, מחריד, חשוב לדעת, וזה מתקשר בצורה ישירה לדיון שלנו על הכנסת פועלים מיהודה ושומרון.
שלא יקום ולא יהיה, ואסור שיהיה דבר כזה. אנחנו מבינים שאם אי אפשר לקרוא לו אדם עם החלאה הזאת, שדרך אגב יש נקודה אחת בדבריו שהוא צודק, השטן יכול להיראות כמוך, וזה בדיוק הוא. זה בדיוק הוא, זה בדיוק הסטרה אחרה שמראה לך את המציאות, אבל הפוכה. זה בדיוק מי שהוא, וזה בדיוק מה שהוא מקדם, וזה הרוע שהוא מקדם. ואם הוא איש הדת הבכיר והיועץ של, של אבו מאזן, ואם הוא המוכר לכל פלסטיני מדרשות יום שישי בטלוויזיה שלהם, אז בוודאי שזה המוח שטוף השנאה שהם מגדלים. ואת המוח הזה אנחנו לא יכולים בשום פנים ואופן להכניס לגבולותינו. זה מחזיר אותנו לשתי מסקנות. אחת, לא תהיה רשות פלסטינית בעזה משום סוג שהוא, בשום צורה, לא מחודשת ולא מתחדשת ולא דחלן ולא דחליל ולא שום דבר מהדברים האלה. אנחנו צריכים להיזהר ולא לחזור על טעויות העבר שלה. אנחנו מתקנים עכשיו טעויות של עשרות שנים ואנחנו לא נחזור על הטעויות האלה. והדבר השני, כבר בצעדים הקטנים, פועלים מיהודה ושומרון, אסור שיכנסו לפה. צריך עכשיו, עכשיו שמענו קודם את החקלאי שדיבר על זה שאין מנגנון ושהם קורסים. שלא ייתנו להם לקרוס, שיקימו מהר את המנגנון ויקימו את כל הבירוקרטיה שצריך כדי לייצר את האישורים, כדי לייצר גם את הגבולות, כמו שדיברנו קודם, על באיזה תנאים הפועלים האלה מגיעים ומתי בדיוק הם חוזרים, כדי שאנחנו לא ניתקע פה אחר כך עם איזושהי קבוצה גדולה שאין מה לעשות איתה. חייב לטפל בדברים האלה עכשיו ולא לחזור על טעויות עבר.